Yeshiva World. יושב בסדר עליון בזה שדאי תלונן אומר לאדוני מחסיר וצודתי אלוהי כתב בו כי הוא יצירך מפח יקוש מדי ורבות לבדו יסך לב ותחת כנפיו כנסה צינה וסוחרה עמידו לא תירא מפחד לילה מחצי אופי אומר מדבר באופר יעלוב, מקדמי בשוק צהריים יפול מצדך אלף וברמה ממיניך איבך לא יגע אחר כניך תביא תשתומת לשם עד שחר בפתת תדרוך תלמוס כביר ותנין כי זיק חשק בהפלטתו הסגרו כי ידע שגיד יקרא איתי בגנרה נפלתי בצרה אך על עצהו ואך עבדהו אורך ימים מסבירו ועבינו שועתים אורך ימים מסבירו ועבינו שועתים ואינו המדונה אלוהינו עלינו מעשה עלינו כוננה עלינו מעשה עלינו כוננהו יושב בסדר עליון לצל שדאי תלונן אומר לאדוני מחסים ותנביא אל היפת אבו כי הוא יצירך מפח יקוש מדי ורבות ברבותו יסך לך ודחת גרפיו תנסה צינה וסוחרה עמיתו לא תראה מפח הדילה מחצי אוף יומם מדי ברבות יעלוך מכנת בשוק צהריים יפול מצדך אלף וברמה ממיניך אליך לא יגש רק בעיניך תביא לשלומת רשעים תראה כי אתה אדוני חסי עליון שמת מעוניך לא תאונה אליך רעה ונגע לא יקרה בעוליך כי מלאכה וצבלה ושמותה בכל דרכך הכפיים יסעוך הפן תיגוף בהם ונגדך עשך בפתן תיגוף תיבוס כביר ותנית כי בלי חשק בפלטרו סגרו כי ידע שמית כי יקראי ונאמר ומחיר ונצח אבל יצאו ואחבדהו אורך ימים עשרו ורדו שולקים אורך ימים עשרו ורדו שולקים יקראי לי בעיניו ובאמר לי בצרה אורך ימים מסבירו
אנא בתורה וגדולה תמנה לתגיד צהורה כבד תחילת המחה סגרנו תארנו רע לה גיבור דורשי יחודך כגונן שומרנו ברחל תארנו נחמם סקרתך תמיד עומד חסי גדוש ורוח תוכח נהל החדתך יחיד כאלה אחר פרס ופרס שלכך שרפנו כבד שמע צעקתנו יודע את הלמות Yeah!
Ασάχα βαπέτε την κόφη μόσχε πυρετανή. Κύβη φασάν παπαλαιτέως ελεύω και αντάσιμη. Η καήνη πέρα να μπορείμε καθά. Απαλαιτέω μακαπαιτέω. Όλε καμή μας πιέω μαρέλο του σωματή. Όλε καμή μας πιέω μαρέλο του σωματή. Θέλω να νοιάζω ξάω. Θέλω έτσι το φορά με γούφα κόλπωσε. Θέλω να νοιάζω. תודה רבה לקדוש ברוך הוא. תודה רבה לך, השם יתברך. השם גדול, השם לטור, עוד מעט הכל יהיה בסדר, בעזרת השם. תודה לשם. תן לו קצת. טוב. זוג לך עוד קצת. רגע, כבוד הרב, בעלי הצדיק, אתה יכול בבקשה להסביר לקהל הצופים שצופים לך בפייסבוק מה זה, כי הם לא יודעים מה זה? חלק יגידו כן, בוא אני אסביר כמה עניינים. יש כך. כתוב, אי אפשר, זה לא המציאו את זה, זה התורתנו הקדושה, התורה כותבת. יש 99.9 מהעולם הזה בלבול, אין נשמות חדשות, כולם משנים ותשנות בראינו בעולם. ידוע שיש רוחות רעות, יש דיבוקים ויש מקרים. רבי יהודה פתאי אומר שכל הנשמות של הרשעים שלא תקנו בעולם הזה, הם נמצאים בכף הקלע ומכים אותם בשלשלאות של ברזל. הם מחפשים במי להיכנס, במי להתאפס. הילד הבחור הזה, ושישמעו אותי כולם, הם הולכים לכל מיני אנשים, למתקשרים, לכל מיני השם מרחם, ועשו לו שם משהו, השם שמור לא טוב. ומעקב זה, זה קרה לו. וזה רוח שהיא התלבשה בו. כמה שנים. כן, זה כמה שנים כך, זה כמה שנים. כל הבדיקות עשינו לו, כל הבדיקות בסדר, כל הבדיקות בסדר. שני פסיכיאטרים בדקו אותו, שנים לא היה ככה. כבוד הרב, אתה יכול להסביר להם למה הוא על הרצפה? כי הם חושבים שהוא צריך אמבולנס. לא צריך שום אמבולנס, עוד שתי דקות יקום. הוא ישב על הכיסא, פשוט... חבר'ה, מי שלא רוצה לראות יכול לצאת. יציאה החוצה מהשידור. יציאה, מי שקשה לו לראות, שיצא החוצה מהשידור. מי שלא עוזב ומי שלא מאמין, עדיף שלא ילכלך. עדיף שלא ילכלך את הפה כדי שלא יזדקק אחר כך להוצאה דיבוק חס ושלום. אז עדיף לא לדבר מי שלא מבין, כי מי שלא חווה את זה לא יכול לתת ביקורת על אף אחד. הוא לא מפרקס, יש לו תופעות אחרי שהצדיק הוציא לו את הרוח הרעה. הייתה רוח רעה, והצדיק הוציא ברוך השם, 4 שנים הוא סבל, ברוך השם, אחרי שהוא עבר בכמה מקומות ולא הצליחו להוציא לו, השתבח שמולד, הוא הגיע לצדיק, הרב מנשה המון. חבר'ה, מי שאומר הצגה, שהשם יעזור לכם וירחם עליכם, אנחנו מוכלים לכם, תעשו תשובה, חס ושלום. בטח שהוא יקום, יש לו קצת, הוא נח על הרצפה.
הוא ישב על כיסא, ברגע שהצדיק הוציא לו את הרוח הרעה, הרוח התחילה להשתולל, הוא נפל על הרצפה, הכל בסדר, יש לו כמה... לא צריך להגיד להם דין בחשבון, למי שלא מאמין שדואג. לא, אבל למי שדואג, רבנו, שלא ידאגו רבנו. למי שדואג, כבוד הרב. זה ידוע, זה קום אחרון. כל בסדר. אריאל יצחק, אריאל יצחק, כל בסדר, כל בסדר. כל בסדר, אריאל יצחק. לא, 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 כל בסדר. הוא קם, הוא קם, הוא קם. אריאל יצחק, בוא. בוא צדיק, תן יד. בוא נראה איך אני משחקת אותך בחסימה, קבל חסימה. יופי. מי שיש לו בעיה יכול לצאת, מי שלא, אפשר לחסום, הכל בסדר. רק לא לדבר שטויות כדי שחלילה לא תקבלו עונש משמיים, אנחנו אוהבים את כולם באהבת נפש עצומה. אז עדיף לא לדבר שטויות, מי שלא מבין שלא ידבר. בואו נתפלל על הבחור היקר הזה, שבעזרת השם יחזור לחיים הרגילים שלו, הוא סבל 4 שנים. יופי צדיק, כל הכבוד. נשמה טובה, הנה. אני מאחלת טוב לכולם, חס ושלום. אני לא רוצה שאלה שרושמים דברים לא טובים, שחלילה לא יקרה משהו רע. לכן עדיף לא להגיד שום דבר. פשוט, מי שלא מאמין שלא יגיד כלום, הכל בסדר. אנחנו אוהבים את כולם, אנחנו מאחלים טוב לכולם, ברוך השם. מתפללים על כולם, הצדיק מתפלל על כולם באהבת נפש עצומה. כבוד הרב עושה הכל בחינם למען עם ישראל, לא לוקח שקל מעם ישראל, ברוך השם. פתח את העיניים, ברוך השם. ברוך השם, הילד הזה, הבחור הזה. תגיד לי להם, פתח עיניים, הנה הוא לא קם. ברוך השם. הכל בסדר. אריאל יצחק. חס ושלום, זה צדיק, ואנחנו לא רוצים שאף אחד יכתב בדיבור לא טוב, ולכן עדיף שלא להגיד דברים סתם לא נכונים, לא טובים. אנחנו מאחלים לכולם רק טוב. הכל בסדר. המצאנו את דם. הוא ישב לפני כן עם הצדיק ודיבר איתו ואמר לו כמה קשה לו ושהוא מבקש שהצדיק יוציא לו את זה, הוא היה... יש כאלה שהייתי בדרום, וזה למישהו שהיה חצי יום. אתה זוכר את החייל, כבוד הרב, שהוצאת לו בהרצליה? החייל שהייתה לו רוח רעה? גם לקח לו קצת זמן, צריך להתקשר, זה לא פשוט. הרוח הרעה יצא ממנו, ברוך השם, זה לא פשוט, חבר'ה. סבל מאוד. מי שלא ראה מההתחלה, שיראה מההתחלה, מתחילת השידור, בעזרת השם, ואז אתם לא יודעים מה עשו לו. לקחו אותו לאיזה מקום שהכניסו לו תומה גדולה, הוא סבל מזה מאוד. והצדיק עושה הכל בחינם למען עם ישראל. אין לנו לא הוראות קבע, לא מכירות, לא שום דבר, הכל בחינם, הכל באהבה גדולה. תן לו קצת אוויר. כן, תן לו קצת אוויר, חבר'ה, תחו קצת אחורה. תכניסו אותו לחדר של הצדיק, בבקשה. בבקשה. הנה, תכניסו אותו לפה. הנה, זה בבקשה. תודה לשם, צדיק, תודה לשם. תביאו לו מים, הוא יכול לשתות מים? אני לא רוצה מים, בסדר, אני רוצה לראות שם. בסדר, וזה מה שחשוב, בעזרת השם. ניצן, איך מתחילים מתחילת השידור? כשאנחנו נסיים את השידור, תראו את הכל מההתחלה, בעזרת השם. כי אנחנו באמצע שידור עכשיו, אז אי אפשר לראות מההתחלה. כשנסיים את השידור, תראו מההתחלה. איך יודעים? צדיקים יודעים. צדיקים רואים את הנשמה של האדם, לא את הגשמי. 4 שנים הוא סבל מזה. הוא היה אצל כמה רבנים. הוא היה אצל רבנים צדיקים, אבל לא הצליחו להוציא לו. ברוך השם, הצדיק הוציא לו. הוא אף פעם לא מחר. הנה, תשמעו מה אבא שלו אומר. איך השם שלך? בני, בני. זה הבן שלך. הוא אף פעם לא בחר? ברוך השם. הוא גם לא יכל לאכול תקופה ארוכה ולא לשתות. לא לישון.
וגם צרכים, היה קשה לו הכל, זה פשוט אכל אותו מבפנים, הנה ברוך השם. תודה לשם, תודה לשם. אני מרגיעה, אני, אתה יודע, עם ישראל הוא עם קדוש, הם דואגים לו. כולם פה בדאגה, תראה מה זה אהבת חינם של עם ישראל, תסתכל, אתה רואה כמה צופים פה, תסתכל, כולם פה דואגים לו, תראה, אתה רואה כמה משלה צופים, כולם פה דואגים. הצדיק מנתניה, הוא היה מטבריה בעבר, תודה לשם, צדיק, תודה לשם, תודה לשם, בורא עולם הוא היחידי שעושה את הניסים והישועות, תודה לשם, הצדיק זה רק השליח של השם. אני בכוונה לא מסיים את השידור כדי שתראו שבעזרת השם תהיו רגועים ושמחים בשבילו. זה מה שביקשתי מזל, אני אמרתי מי שלא... ולא מישהו אחר. השם. זה אני שמח, אני רציתי שזה יהיה בקדושה ולא בטומאה. אחרי זה שלום טומאה, מה פתאום, ללכת למקום של טומאה, הם לא יוכלו להוציא את זה, זה רק בקדושה. הם לא מסוגלים את זה. מה אתה אומר? הוא אומר בחתונה. הוא אומר משהו יזמין אותנו. בעזרת השם. אריאל יצחק, אתה יכול לתת לנו חיוך? רגע, רגע, שנייה. שנייה. אתה מתחיל שיעור עכשיו? אז אני באה לעשות את השידור, אני רק רוצה להראות שפה בסדר. אריאל יצחק, אתה יכול לתת לנו חיוך? שנדע שאתה בסדר? אם בסדר לך, תחייך. אם בסדר לך, תרים את היד. קשה לך להרים את היד? הוא עשה עם האצבעות. עוד מעט, הוא עכשיו נרגע. זה לא פשוט, חבר'ה, זה לא פשוט. כל הכבוד, אנחנו גאים בו מאוד. זה אבא של הבחור הצעיר, של הבחור היקר. הרב לא קוסם, מה פתאום? מה פתאום? חס ושלום, זה אך ורק בורא עולם. בורא עולם, הוא רופא כל בשר, הוא מפליא לעשות. אבל יש צדיקים, מה לעשות? ברוך השם, יש צדיקים. יש צדיקים, ברוך השם, הכל בסדר. הכל בסדר. כן, כבוד הרב. להעביר את השידור לשיעור? אנחנו... אוקיי. אתם פה איתו, בסדר? אנחנו נעביר את השיעור. את השידור הזה לשיעור. היה אמור להיות שיעור תורה. היה אמור להיות שיעור תורה. הבחור הגיע עם האבא. איך אפשר לעשות שיעור תורה מבלי לעזור ליהודי? איך אפשר? אי אפשר להמשיך קדימה בלי לעזור לו. אז ברוך השם, התחלנו בזה. עכשיו נמשיך לשיעור. אני רק אניח לכם את זה פה. ואני זזה מכאן. שיעור לגברים בלבד, אז אני רק מניחה את זה. אם אפשר רק לחבר את זה למתן? כן. שזה לא יתקבל. תודה רבה. אתם יכולים להיכנס גם ביוטיוב לתוכנית הצינור, לכתוב הצינור דיבוק ולראות איך הצדיק מוציא דיבוק ומה אותה אישה הרגישה בזמן שהוא הוציא לה את הדיבוק, לרשום הצינור דיבוק ביוטיוב ולראות איך הצדיק הוציא דיבוק למישהי שנכנסה לבית העלמין בדמים בלילה, נכנסה אחרי לידה. אפשר להתחיל. אז אני... השיעור הזה בעזרת השם מוקדש להצלחת אילנית בת אביגיל, להצלחה דנה בת חווה, שבורא העולם נותן להם הצלחה מרובה. אמן ואמן. לרפואת נוריאל חי בן שרה, לרפואת הנפש והגוף, וגילה בת מיסה, ריאות שדנה ולרפואה שלמה. לילד היקר אריאל יצחק, בן שרה.